רוצה להציג את מי שנסעה הכי רחוק בכדי להגיע לכאן היום, את רינה פרנקל. שלום לכולם. לפני שאני מציגה את עצמי, אני רוצה להגיד שאני גאה להיות כאן בין מועמדות של מפלגת יש עתיד בראשותו של יאיר לפיד, ונשים נפלאות, נשים מצליחות, מקצועיות, חכמות וחמות. שמי רינה פרנקל, הגעתי ארצה, עליתי ארצה בשנת 1990 מברית המועצות לשעבר, מקייב עם משפחתי, בעלי ז"ל ובני. סיימתי אקדמיה למוזיקה, תואר שני במקצוע מוזיקולוגיה. כשהגעתי לארץ הבנתי שמהמקצוע שרכשתי אני לא אוכל להתפרנס. התחלתי לעבוד בשירות תעסוקה, ובמשך 21 שנים שאני בארץ עבדתי במגוון תפקידים שונים, מפקידת השמה, אחראית על סניף אקדמאים בנהריה, מנהלת לשכת תעסוקה במעלות, ושש וחצי שנים האחרונות כסגנית מנהל מחוז צפון. היום אנחנו שומעים הרבה על פערים חברתיים, על שכבות חלשות, בעיות דיור ובירוקרטיה בחברה. מדברים הרבה, אבל לא עושים מספיק. ואני חוויתי את זה אישית, גם כעולה חדשה שהגעתי ארצה, חסרת קול, גם כעובדת מדינה שטיפלתי בשכבות הכי חלשות, שחסר להם דבר הכי בסיסי, יכולת להתפרנס את עצמם ולחיות בכבוד. אני מבינה על בשרי את עומק הבעיה ובעיה אמיתית ועומק הבור שמדינה מדרדרת. כמו הרבה נשים בארץ, אני שמעתי שיאיר לפיד רץ לפוליטיקה ומקים מפלגה. הכרתי אותו כעיתונאי מצליח וסופר מצליח ומעורך. כשראיתי שהוא לא רק שם את שיח חברתי במרכז האג'נדה של קומפיין שלו, המפלגה שלו, ויש לו גם תוכנית ברורה להבדיל מכל מפלגה אחרת, זה באמת משך אותי. אבל אני לא פוליטיקאית כיום, אבל פוליטיקה זה כל דבר מסביבי, ואני כאן כדי לשנות דברים שמפריעים לי ומפריעים גם להרבה אנשים כמוני. עכשיו אני אומרת דבריי בפני קהל נשים, וכולן יודעות פה כי מפלגת יש עתיד היא מפלגה היחידה בזירת פוליטיקה ישראלית שכולם, שבכל עשירייה יש 40% נשים. כמובן שזה לא מקרי. אני לא פמיניסטית. אני כל חיי הצלחתי לשלב בין הנתינה למשפחה ובין עבודה ציבורית. ואני דוגלת בעידה שכל אישה שרוצה יכולה ותצליח. מפלגת יש עתיד מבינה ששילוב נשים באופן שווה בחיים ציבוריים חשוב מסיבה אחת פשוטה. אנחנו פשוט רואים את הדברים קצת אחרת. מנקודת מבט שונה מגברים, לא פחות טובה ולא יותר טובה, שונה. נקודות מבט נשית חשובה בכל תחומי העשייה, גם בבית וגם בפוליטיקה. ואסור לשכוח שבכל דבר שגבר מצליח רואה בראי הצלחתו אישה חכמה ו-
וחזקה שעומדת אחריו. אז עכשיו אנחנו נעמוד מלפנים. לסיכום, לפני 22 שנים, כשעליתי ארצה, אחת מהסיבות המרכזיות לעלייה אצלי, ובעצם אצל כל עולים, הייתה רצון של עתיד טוב למשפחתנו ולילדינו. תשאלו, איפה הציונות? ואני אגיד לכם, לדעתי צריך להיות מאוד ציוני כדי לרצות עתיד טוב לילדים שלנו בארץ הזאת, ולא בארצות הברית ולא בקנדה, שאגב כמה בחרו ועדיין בוחרים בדרך הזאת וחבל. לא רק לרצות אלא לחיות מוכנים לפעול בכל המרץ למען העתיד טוב יותר, וזאת הדרך שלי. זאת הדרך של מפלגת יש עתיד. תודה רבה.